המשכנו עם החלט. קיבלתי כל כך הרבה תגובות על השיער, כאילו המדינה הזאת אין להם מה לעשות, כי התעסק בשיער שלי. תקשיבו לבדיחות. אני כותבת אותם הרבה. נו. נו. קודם כל מגיע לי מזל טוב. למה? זאת הפינה ה-50 שאני עושה אצלך, אדון יאיר לפיד. אתה יודע, אתה קולט מה זה? זה 50 פינות, כל פינה זה איזה 20 בדיחות, זה 1,000 בדיחות, מתוכן 6 טובות. אני מצליח! הרבה יותר. הלכנו באמת לחפש דירה, בעלי ואני באמת עוברים דירה. מרגע שלקחנו את ההחלטה, בעלי ירד, קנה עיתונים, קנה את כל העיתונים, לוח העיר, מעריב, ידיעות, טאסלר, פלייבוי, פנטהאוז. אמרתי לו, מאמי, בעיתונים האלה לא מוצאים דירה, אז הוא אומר לי, כן, ושותפה. לא, דירה זה דבר שקשה, כאילו, אתה רואה כל מיני דירות, אבל קשה למצוא דירה שיש לך ממש כאילו קליק איתה. היה אז יום אחד השבוע, בעלי ואני ראינו איזה 12 דירות, וכלום, שום דבר כאילו לא. פתאום בסוף היום נכנסנו לזה אחת, אני אומרת, אתה יודע, מאמי, זה, לא, אני מרגישה פה בבית. אמר לי, מאמי, אנחנו בבית. אמרתי לו, וואלה, אני אכנס להתקלע. תגיד לי, מה זה שכותבים לך במודעות, כאילו לרציניים בלבד? מה, אם אני קומיקאית לא להתקשר? יש את הקטע של לראות דירה עם מתווכים, שזה כאילו, אני לא סובלת את המתווכים, כי הם תמיד לא מראים לך את מה שאתה רוצה, אתה מבקש ממנו דירת גג בנהריה, הוא מראה לך מרתפים בחירייה. זה לא יאומן, כאילו, וגם הוא נסה לשכנע אותך, תמיד הוא מבטיח לך הבטחות על הדירה, הוא אומר לך, מה? יש לך פה יופי של הול. של מה אני צריכה הול? תגיד לי, הול, זה לא חור? באיזה אינטרס יש לי לגור בדירה עם חור? באתי לדירה אחת, אני נכנסת פנימה, אני מסתכלת מהחלון, אני אומרת לו, מה זה? אמרת לי בטלפון נוף לים. אז הוא אומר לי, זה נוף לנוף לים. את רואה שם את כל בו שלום, משם רואים את הים, וזה יפה. הם גם לא יודעים מה לעשות. פחות. אתם לא... יש להם כל מיני ניסיונות לשכנע אותך. אני מביימת אותם עם הצחוקים. עכשיו. איזה עוצמה, איזה כוח לשכנע עליו, כן. מה רציתי להגיד לך? שהוא מראה לך דירות, אז הוא מנסה לשכנע אתכם לקחת את זה. נגיד, אני באה, אני נכנסת לראות איזה דירה, סתם דירה, ממש סתם. הוא אומר לי, תראי, זה לא סתם דירה. גרה כאן תקופה, הבת של חיים רמון. אמרתי לו, אני רוצה את הדירה, תארוז לי, אני אקח שתיים, אני חייבת. ויש כאילו לראות את הדירות מבעלי הבית עצמם, שהם בעלי הדירה, והם תמיד, מה זה מתלהבים מהנכס? יש לך פה חדר אוכל יפהפה, יציאה למרפסת משגעת. אמרתי לו, טוב, נראה לי שכנעת אותך, תישאר. אבל הכי מגילות, הכי דוחות, זה הדירות, הדירות שהוצבו בשנות ה-70, שאז מה שהיה הכי אופנתי זה כיעור. נכון. נכון? כאילו אתה נכנס לאמבטיה, הכל כאילו חום קוקוס וירוק מוקוס. זה לא יאומן! כאילו, והאדריכלים שאלו את עצמם טוב טוב, שברו את הראש, אמרו, מה ילך ממש מגעיל עם ירוק? כתום, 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 פרחים, כתום, כתום, כתום. נכון, נכון. אתה אומר, אני לא צייך, זה לא משנה. הלכתי לראות איזה דירה, אני מדברת עם בעל הבית, הוא אומר לי דירת גג. אני באה, אני רואה חדרון כזה, כאילו חדרון כביסה, ומסביב הכל כל הזבל של כל השכנים. הוא אומר לי, נו תחליטי מהר, יש הרבה קופצים על הגג הזה. אמרתי לו, אתה מתכוון הרבה קופצים מהגג הזה. עכשיו אנחנו כבר מסננים, אנחנו לא רואים כל דירה, ממש לא. לא היום דיברתי עם מישהו בטלפון, אמרתי, תגיד לי תכלס, הדירה יפה? אז הוא אומר לי, תראי, זו דירה עם אופי. ישר ניתקתי, מה זה דירה עם אופי? בטוח שמנה. שנגמר הסיוט של למצוא דירה, מתחיל הסיוט של האריזה. בהתחלה אתה הורס, אתה אומר, אני ארוז מסודר, אתה מכין לך את הארגזים, כל ארגז אתה כותב, מה יש בו, מטבח, חדר, שינה, דברים. בסוף נהיה לך בלגן, סמטוחה, מלא דברים שאתה לא יודע איפה לשים, נהיה לך כל מיני ארגזים שכתוב עליהם דברים כמו בגדים ויסבי טיבול, כל מיני שילובים. לא משנה כמה ארגזים אתה מארגן, בסוף אתה תמיד במצב שלידך על המושב באוטו יש לך את המחשב, ומאחורה כאילו בבגאז' שקית זבל עם תכשיטים. יש כאלה שלא רוצים לקחת הובלה, אתה יודע שמתקמצנים, אומרים בשביל מה כבר? נשיג טנדר! ואז מתחיל החיפושים המטורפים, למי יש טנדר, למי יש טנדר, עד שאתה פתאום מוצא, נזכר באיזה חבר מפעם שלא דיברת איתו שנים, אתה מתקשר אליו, אתה אומר לו, מה נשמע? הוא אומר, ככה לא משהו, אבא שלי נפטר, אתה אומר, לא נורא, העיקר שהוא השאיר לך את הטנדר. הוא השאיר לך את הטנדר, נכון? אתה בסוף לוקח כמובן חברת הובלה, שחברת הובלה תמיד מגיעים לך ארבעה סבלים חרוצים, חזקים ומסריחים. זה רמות, כאילו שש בבוקר, מתי הספקת?
צריכים להגיע למצב הזה. וגם יש ביניהם חלוקת תפקידים ברורה. יש כאילו את המנהל עבודה שלא עושה כלום, יש טעוי עם הראש בלטה שלוקח מקררים ומכונות כביסה, ויש את הגרוזיני הקטן של התפקיד שלו זה לשבור לך את התמונות. והוא מכולם עושה עבודה הכי טובה, הוא פשוט פגז. תמיד גם המובילים, הם לא מדברים עברית, אז תמיד יש את הקטע שהם נעמדים ומדברים ביניהם כזה ליד המסעית, ותמיד יש לי הרגשה שהם מרחלים על הרהיטים שלי. אתה יודע שהם כאילו אומרים, כזאת צפה לסחוב, לזה ולא הייתי מוריד אותו. אבל... לא, להיות מוביל זאת באמת עבודה מאוד מאוד קשה, כאילו, אתה יודע, כל היום הם סוחבים וזה, ותמיד כזה במדרגות יש לי כזה רגשות אשם כזה, אתה יודע, אתה יורד עם הקומקום להראות להם שאתה עוזר גם כן כזה וזה, תמיד יש לי כזה רגשות אשם, אני רוצה כזה לעזור להם, והם עושים לך פרצופים בשביל הטיפ, הוא כאילו מראה לך שקשה לו, אחד עשה לי כאלה פרצופים, רציתי להגיד לו, אתה יודע מה, עזוב, אני אעלה את המקרר. יאללה, למה? חפיף, מה עוד? רגע, אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא באותו יום, באותה שעה, במי, מה יש אחרינו? אף אחד לא יודע. החבילה, אחרינו, אחלה תוכנית. אף אחד לא יודע, אני מקליטה, אני לא יודע. לא, אני פה, אני אף פעם לא... אחרינו החבילה, אחלה תוכנית, אני אוהב אותה נורא. אתה אוהב אותה נורא, אתה גם מקליט. עכשיו אוספת, אתה לא רוצה להסתבך עם רשת בסך הכל, אתה אוהב את העבודה פה. בהחלט. ורוצה להמשיך איתה הרבה. לא, אבל אני גם אוהב את החבילה. מה רציתי להגיד לך? לא יודע. יש דירות, באתי לי עם איזה מטווח אחד לבניין דירות, אמרתי לו, תגיד לי, איך פה השכנים? אז הוא אומר לי, נהדרים, למעלה יש רופא שיניים מקסים ולמטה פדופיל, הוא נורא טוב עם ילדים. יש לך אפשרות גם לדעת אבל הרבה על הבניין, לפי הפתקים שהשכנים משאירים אחד לשני בחדר מדרגות, נראיתי לאיזה בניין, אני רואה פתק. לשכן שעושה קקי במעלית, אנחנו יודעים מי אתה, תפסיק, זה לא מצחיק.